הייתי ביבנה שבוע שעבר. ישבתי עם אדם לידי מזמין השיעור. שאלתי, היה מבוגר במני בכמה שנים, אמרתי לו, יש לי שאלה. פעם היה הכל או לא היה כלום? אמר לי, לא היה כלום. אמרתי לו, פעם היה הרבה אורות? אמר לי, איפה הכל חושך, רבנו? אמרתי, תראה מה זה. היום יש הכל או אין כלום? אומר לו, אין, יש הכל. אמרתי לו, יש מלא אור? אומר לי, מה, מלא אור, רבנו, פרוז'קטורים, ספוטים, מסכים, אייפונים, מלא אור. אמרתי לו, תראה מה זה. סימן לדור האחרון, תזכרו. אומרים רבותינו, סימן לדור האחרון, שבדורות ראשוניים חשיכה וכלום, אך הכל ואורה בהם. היה חושך, היה כלום, היה מכולת עם קצת, קצת מכל דבר, היה כלום, אבל היה הכל. היה חושך, אבל היה אור. בדור האחרון, תראה מלא אורות, מלא סופרמרקטים, פיצוציות, קיוסקים, הכל מהכל, אבל אין כלום. ועם כל האור, יש חושך בפנים. זה הדור שלנו. יש אור והכל, אבל חושך ואין כלום. זה השיעור שלנו, חנוכיה. אנחנו מלמטה, דרוישים, מהתחתית. עכשיו מדליקים, את עצמנו מרימים, ולא שוכחים להרים אחרים.